הרבה מאוד בחורים טובים וטהורים, מסכנים, טעמו מהמים המרים האלו שנקראים מתיקות של פגם הברית. זה מתיקות של שקר. פתאום כבר אין לך חשק לתורה. זה לא מדבר אליו מסכן. אומר, עזוב, לא יכול, לא שטייגל, עזוב אותי, לא יכול. לכן בברכת המזון אומרים ברית ותורה. חיים ומזון, קודם כל ברית, אחרי זה תורה. אין יותר חשוב מהדבר הזה. בעולם, אדם שמתאבד לו קוברים אותו בקבר ישראל. אדם לוקח את הזרע שלו, זורק אותו סתם ככה על העצים ועל האבנים, בתוך המים, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה הורג את הבנים שלך, ראית אכזריות יותר גדולה מזו? הוא נהנה 2 דקות והוא סובל חיים שלמים, מסכן. לפעמים הוא בן 70, הוא עוד אוכל קש על מה שהוא עשה בן 17. זה לא נמחל בכיפור, מה נעשה? צריך לעשות תיקונים. אסור להתבייש. צריך לגשת, לפתוח ספר לשון חכמים לרבנו הבן איש חי, רבי יוסף חיים, לראות מה כתוב למי שפגם ברית, מה הוא צריך לעשות. אם צריך לעשות צום, תעשה צום, שווה לך לגמור עם זה שאתה צעיר, ולא לסבול לחיים שלמים. למה יש כאלה אומרים, כולם חוטאים בזה. ואם כולם חוטאים אז מותר, אם כולם רשעים מותר להיות רשע. אז הנה בדור של נוח, כולם חטאו מזה. אומר השם, אז מיליארדים אני מעלים, שומר את מי שלא חטא. כמה לא חטאו? 8 אנשים. נוח ואשתו, 3 בניו ו3 כלותיו. נגמר הסיפור. כל השאר בורא עולם, מטביע, כולם מתים במבוא. לומר לכל האנושות, אל תחשבו שאם זה הרבה אני לא הורג. לא תמצאו בכל התורה שהקדוש ברוך הוא מוחק עולם שלם, אלא רק הדבר הזה שמסופר בפרשת נוח, שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ, הקדוש ברוך הוא כבר עשה. אמר עד כאן, עד זרע לבטל. יש נקודות שלא מתעסקים. למה אתה כפוי טובה? הבאתי אותך לעולם שלי שתלך לפי מה שאני אומר בעולם, לא לפי מה שבא לך. מה, אתה טיפש? יש לך אקדח טעון ביד, אתה יורה לכל הכיוונים, אומר, הבאת לי אקדח? הבאתי לך אקדח, שמור על החיים שלך. ברית קודש בידיים שלך. אתה לוקח משמיד לכל פינה. אין אלוקים. שאני בידיים יפגום, שאני בידיים יהיה לעשות שטויות. ברור העולם אתה יכול לקרוא לכל המקטרגים ביחד, שיעמדו בשורה לנסות להחטיא אותי, זה לא יקרה. למה אני חייל שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא חוטא נגד הטבע? יש לי למעלה רבבות צדיקים, קדושים, תרשישים, בבא סאלי למעלה. רבי שמעון בר יוחאי למעלה. אני לא מזכיר אף אחד. אני מזכיר שמות פה למטה של רווקים, שדרים כל היום פה, יש נשים לא צנועות, יש סרטונים, יש תמונות, יש הבלים, והם לא חוטאים. אומר השם, אתם יודעים מה זה? זה הנבחרת שלי. תכף מגיע המשיח צדקנו, אני מראה לו, בוא תראה בבקשה, בוא תראה את הנבחרת. מה סנהדרין? מה אתה מראה לי? יודעים את כל הש"ס? כל הרמב"ם? אני מראה לך עכשיו רווקים שדרים בכרך ולא חוטאים. יבוא אחד מהנבחרת לשמיים ויגידו לו, בוא חביבי, גן עדן העליון. אני? לא, יש פה טעות, אני עשיתי שטויות. בוא, גן עדן העליון. כל באר יעקב נשמרה בזכותך. אני? כן. כמה ניסיונות היה לך עם הברית קודש, עם האינטרנט, עם המחשב המזופת, עם בחורות לא צנועות, היית קדוש. העיניים שלי של השם, אני שומר אותם, הפה שלי של השם, אני שומר אותו, הברית קודש של השם, אני שומר. אתה בוא תראה כל לילה השם מכריז, גם היום הוא בנבחרת. למחרת, גם היום הוא בנבחרת. תראה כמה תמונות שלך. כמו שלמדת ילדים קטנים אוספים תמונות של צדיקים, השם יתברך אסף תמונות שלך כל יום, תראה איך אתה שמור. 3 הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. אחד מהם, רווק הדר בכרך ואינו חוטא.